לכל המאזינים והמאזינות כאן בלדיאליאג בתוכנית שיחה בין מוזיקאים, רדיו קסם 106 FM. טכנאי השידור הוא דותן ביבי, והאורחת שלנו היום היא הזמרת, זמרת הסופרן סיוון רותם. סיוון רותם, שלום לך. שלום לך, בלדי יקר. תמיד נעים לארח אותך באולפן הזה. תמיד נעים לפגוש אותך, להתארח אצלך, לשיר איתך ולשוחח. במיוחד שאני יודע שעכשיו את עומדת לפני איזשהו פרויקט מאוד מעניין ומאוד מבורך. מוזיקה בלב חופית, מה זה? נכון מאוד. טוב, אני תושבת חופית מזה 37 שנים. כן. חופית זה יישוב מקסים בעמק חפר, ליד כפר ויטקין, בית חירות, בית ינאי. כן. וזה חלום שהתגשם, שיש לנו בתרבות חדש, ואני עכשיו מנהלת בו סדרה של מוזיקה קאמרית, 5 קונצרטים, שיהיו בימי שישי בשעה 5 אחר הצהריים, ואנחנו נשמח לארח בסדרה הזאת מיטב אומני ישראל. שנאותו להגיע עד לחופית בשביל לשמח אותנו. כן, אז יש לנו 5 קונצרטים. הראשון הוא יהיה בעשירי לינואר, ביום שישי ב-5, איתי ועם עודד שוב, נגן הגיטרה ונגנית החליליות ענבר סולומון. אתה רוצה שנספר גם על אחרים או יותר מאוחר? כן, תכף אפשר. לא, זה שהמופע הראשון זה מופע חגיגי. נכון, בהחלט. מופע פתיחה. נכון. ואחר כך, אחת לכמה זמן יש מופעים? זה פעם בחודש. פעם בחודש, לאורך כל השנה? לאורך כל השנה, ובמגוון רחב מאוד של רפרטואר, מהברוק, הג'אז, הקלייזמר ומוסיקה ישראלית. לא רק קלאסי. לא רק, לא רק. דברים איכותיים בעיקר. כן, איכותיים מאוד, כן. אני זוכר את המקום, הרי אני הייתי אצלך מספר פעמים, והאווירה שם היא כל כך אווירה עם השראה למוזיקה. כן, זה מקום מאוד יפה. יש מין שקט כזה שנותן השראה, גם הים על יד, ככה מאוד מיוחד. נכון, אני שרה ומציירת מביתי, אני רואה את נחל אלכסנדר, את השמורה של נחל אלכסנדר, את הים, כן, וזה באמת מקסים. מאוחר יותר אנחנו נדבר על איך את מספיקה גם להיות ציירת ולעשות תערוכות בכל העולם, יחד עם המוזיקה. כן, אז את יודעת מה, בואי נקשיב לאחד מהקטעים ששלחת לי להשמעה, משהו מתחום הלדינו. כן, שיקלל גם בתוכנית החדשה. כן.
חולה, כן. אני שמתי לב שאת מאוד מחוברת לסוג המוזיקה הזאת של הלדינו. נכון, נכון. בגלל השפה. בגלל השפה, נכון. אני לידת בואנוס איירס, אני שר הרבה מאוד בספרדית, ולדינו, כמובן, השורש שלה הוא ספרדי, ומאוד מדבר אל ליבי, התכנים בעצם של המסורת היהודית, כן, של חיי היום-יום, של האבות, האבות האסורות, כל הסיפורים האלה מאוד באמת נוגעים ללב, מלב אל לב, המוסיקה הזאת מאוד. לדינו זה בעצם הספרדית של אותה תקופה של גירוש ספרד, אפשר לומר, אבל זה כבר, השפה הזאת כבר, היהודים יצאו משם עם ספרדית של אותו זמן, לא? כן, כן, הם דיברו אבל ספרדית. אבל הם, בגלל שהגיעו לארצות כמו טורקיה ובולגריה וכל זה, בטח השפה כבר התערבבה עם השפה המקומית. עם השפה המקומית, נכון. ומה שהיום אנחנו קוראים לדינו, כנראה שזה לא בדיוק הספרדית שהייתה אז, אבל בבסיס היא הספרדית שעברה איזושהי טרנספורמציה. בהחלט, כנראה, לא? בהחלט, נכון. כמו שהיידיש, אותו דבר הם מיהדות כן, מזרח אירופה, כן, כן. כן? נכון, בהחלט. נאזין לעוד שיר אחד, בשמחה. גם לדינו. אחר כך אני יודע, שלחת לי גם דברים אחרים, אבל אנחנו עדיין עם לדינו. השיר השני הוא אברתו לה פוארטה סרדה. נכון, פתחי דלתך הנעולה. כן. אמורים לבוא איתך גם עודד וענבר. נכון, אז כן. אז לא הסתדר איכשהו, אז אולי אם את יכולה ככה בכמה משפטים, קצת על עודד וקצת על ענבר. כן, עודד שוב, הוא נגן גיטרה נפלא ומאבד, בעצם של כל הקונצרט הזה, מאבד מוסיקלי, הוא עשה את העיבודים עבורנו, הוא נגן קלאסי ואני משתפת איתו פעולה גם הרבה שנים. זה באמת קצת תחום אחר ממה שאתה ואני עשינו, כי זה מאפשר לי את התחום הקלאסי פרופר, כמו למשל הסיטה קנציונה פופולרית של מנואל דה פאיה, ודברים שהם יותר קלאסיים אמיתיים. אבל גם לפעמים זה נושק לחומרים שאתה ואני עשינו, כמו הלדינו,
כמו השירים גם של גרסיה לורקה, שגם הוא עשה עיבודים קצת אחרים, אז זה מאוד מרתק. מן הסתם הוא עשה את זה בצורה הקלאסית יותר, ואני לקחתי את זה לפלמנקו. בדיוק, לפלמנקו, כן, כן, אז זה מאוד יפה. ואינבר, בעצם ההזדמנות הראשונה שעכשיו הייתה לי להופיע איתה, זה היה בשדה בוקר, וזה באמת ההקלטה ששמענו כרגע מהקונצרט שהיה שם. היא נגנית אינבר סולומון, נגנית חליליות נפלאה, היא מופיעה הרבה מאוד עם הרכבים, גם קאמרים וגם תזמורתיים בארץ ובעולם, בתחום הברוק, אבל לא רק. והיא גם בעצמה גם קצת מאבדת את חלק מהשירים האלה, וזה תענוג צרוף, להופיע עם חברים טובים, זה באמת מאוד מאוד מחמם את הלב. ההרכב זה גיטרה, שירה וחליליות. מכל סוגי חליליות, כן. חלילית אלט. סופרן ואלט, כן. אז היא מחליפה באמצע, זה גם מאוד מעניין לשמוע את הגוונים השונים, הצבעים, שהיא בעצם מתאימה בהתאם לרוח השיר, לאיפה הוא יושב מבחינה קולית, כן. אז זה ניואנסים קטנים כאלה שהם באים לידי ביטוי בתוכנית. כן, נפלא, זה מאוד נפלא, מאוד נשמע יפה. יפה מאוד. תודה. ממליצים למאזינים, לגשת להופעה, לבוא להופעה. זה בעשירי בינואר, כן, יום שישי. בעשירי ביום שישי, כן. בחמש אחר הצהריים. בסוף התוכנית אנחנו ניתן תזכורת. בוודאי שלא ישכחו. תשבי, שלחת לי עוד שיר אחד לדינו, אחר כך יש דברים אחרים, אבל ברשותך את השיר השלישי, שזה אברהם אבינו, שלחת לי אותו גם בביצוע שלכם, וברשותך אני רוצה להשמיע אותו דווקא בגרסה אחרת שלך. מצאתי במקרה, ביוטיוב, לפני התוכנית, את יודעת, כל אורח אני משוטט קצת לראות, אולי יהיה לי משהו מעניין ככה, אולי יהיה לי משהו חכם להגיד בתוכנית. בכל אופן, מצאתי ביצוע שלך עם הסימפונית של אקוואדור, ולא יודע מי עשה שם את העיבוד, אבל זה עיבוד נפלא, מאוד אהבתי את העיבוד התזמורתי שם, ואת שרה מצוין בכל המקרים. תודה, תודה. אז אני אשמיע את הוורסיה הזאת, לאברהם אבינו. בשמחה, אני רק רוצה לציין המעבד שעשה את העיבוד הזה לסופרן ותזמורת סימפונית, זה אריה לבנון שלנו. כן, הוא שלח את העיבוד ללבנון. כן, אריה לבנון כתב לי עיבוד מיוחד למחזור שירים שנקרא מוזאיקו, ואחד, שזה שירי עדות ישראל ביידיש, בלדינו ובעברית, ואחד השירים זה אברהם אבינו שאתה קרא תשמיע. אני יודע שהוא כתב לך אילו עיבודים פה, אבל שלקחתם את העיבוד הזה גם לאקוואדור. זה שלחנו לשם, כן. מיד אחרי התוכנית אני מטלפן אליו להגיד לו כל הכבוד על העיבוד הנפלא הזה שעשית. נכון, הוא באמת נפלא, אריה לבנון. כן, בהחלט. אז בואו נקשיב. Las comadres encomendaba que toda mujer
ישראל. כן, עם הסימפונית של אקוודור. טוב, תראי לי בסדרה שאת הולכת לנהל שם בחופית, חוץ מהמופע שלך, שהוא מופע הפתיחה, אבל יש עוד כמה מופעים שתוכננו קדימה, מי הם? נכון, כן. אז הראשון שלנו באמת, 10 בינואר, זה עינוגים מוסיקליים, עם ענבר סולומון בחליליות, ועודד שוב בגיטרה, ואני בסופרן. כן. ב-14 בפברואר יש לנו תוכנית מאוד יפה, שנקראת ברוק שיגאון, עם סולני הברוקדה, אנסאבל נובילה, והזמרת הסופרן ילה ויטל. ומנגננו גם מוסיקת ברוק כמובן, אבל גם עד סיימון וגרפנקל. זאת אומרת שזאת ממש מאוד מאוד מגוון, כן? עם יעלה ויטל בסופרן, שלומית ציוון כינור, יעל לבר כלי פריטה, עמית טיפנבום בוויולה דה גמבה, ויזהר קרשון בצ'מבלו. אז זו תוכנית מאוד מאוד יפה ומומלצת, והם נפלאים באמת. התוכנית השלישית ב-20 למרץ נקראת חגיגת נשפנים, טריו קנים, כן? מקני נשיפה. וכאן אנחנו נשמע מבח וצ'ייקובסקי עד ליוני רכטר והפריילך החסידיים. וזה עם נגן הבסון, נגן הפילרמונית עוזי שלב, עמרי רווה, הבובן הראשון של התזמורת הקאמרית הישראלית, ואורית אורבך נגנית הקלרינט, שהם נפלאים שלושתם גם. זה ב-20 למרץ, גם יום שישי ב-5. ב-24 לאפריל יש לנו תוכנית נפלאה, שביל ישראל, מצ'י קוריאה עד שיר העמק, וזה עם אנסמבל גלעד אפרת, שבאמת מאוד מאוד וירטואוזים בעיבודים שהוא כתב, גלעד, בהשפעת הג'אז והמוסיקה האתנית והמוסיקה הקלאסית והישראלית, וכאן חובר לאנסמבל הזה גם נגן המנדולינה נפלא שמואל אלבז, שהוא ינגן איתם, הוא גם מנצח הבית של התזמורת הקאמרית הקיבוצית נתניה, וזה מרתק יהיה לשמוע את השיתוף פעולה הזה. ואנחנו מסיימים את הסדרה בתוכנית נהדרת שכולה הזמר העברי, שנקראת הכל זהב, בעצם השיר הישראלי בלבוש חדש, וגם כאן אני אופיע וסיים את הסדרה עם זמרת האלט בבת מרום, והמלחין, הפסנתרן והמעבד המוסיקלי אייל בת, שלחין עבורנו עיבודים נפלאים לשירי ישראל, הכי הכי מפורסמים, הקלאסיקות הישראליות, אז זה ככה קונצרט קיצי. נשמע נפלא, נשמע טוב מאוד. ומה אחר כך? אחרי זה אנחנו מקווים שתהיה, כן, גם בשנה הבאה, אם יגיע מספיק קהל וזה יצליח, אנחנו מאוד מקווים, כי זה בעצם כמו, אפשר להגיד, מין סוג של קונצרט בנעל בית, בגלל שאתה, או רוב האנשים של האזור יכולים להגיע, ממש... יתחילו להכיר את זה, יבואו גם מתל אביב. אני מאוד מקווה, כי באמת זה אנסמבלים, כן. זה גם בימי שישי, שאנשים אולי אוהבים לצאת קצת מהעיר, ולבוא במיוחד לשם. אם זה יתחיל לקבל נפח, יתחילו לבוא, לאט לאט שיכירו את זה. אמן, אמן. בשמחה, כן. טוב. תגידי, אבל בנוסף לכך, את גם קיימת לאורך השנים, את מרבה לשתף פעולה עם מוזיקאים, עם זמרים, עם אומנים מכל מיני, מהתחום הקלאסי בעיקר, אבל גם לא רק. נכון, לא, זה, נכון. חוץ מהשיתוף פעולה שאנחנו עשינו. כן, אז, כן. אנחנו עשינו אז, אבל... כן, זה מאוד מרתק. אנחנו דומים מהבחינה הזאת, כי גם אני משתף פעולה עם הרבה אומנים. אני יודעת. לאורך הדרך, פעמים נגן ג'אז ופעמים כל מיני וריאציות וורסיות. כן, בהחלט. זה תמיד מרתק השיתופי פעולה האלה, כי אני חושבת שמשניים יוצא משהו יותר גדול, נכון? כל אחד נותן אינספירציה לשני. נכון. אני מכל מי שעבדתי איתו, אם זה פאקו איבנז, אם זה ארלה קמינסקי, או עם כל מיני אנשים שניגנתי איתם, איתך, מכל אחד אתה מקבל איזושהי השראה, מכל אחד אתה לומד משהו, אתה צובר ניסיון באיך הדברים מתנהלים. בהחלט, בהחלט. כל אחד בעולמו. נכון, אז באמת ככה היו שיתופי פעולה גם עם שלמה עידו, וגם עם יוסי בנאי, ועם דיוויד ברוזה בערב מאוד יפה שעשינו באמפי ברעננה. תמיד יש את הקסם הזה של החדש, של הבלתי נודע, ושלא לדבר גם על השיתופי פעולה בתחום הקלאסי, בארץ ובעולם, שזה תמיד מרגש לבוא ולשלוח תווים, ולעשות שתי חזרות, וכל המקצוענים האלה עולים לבמה, וכאילו שאנחנו כבר עובדים שנה שלמה. כן, מה שדיברנו מקודם, כן. כן,
זה מאוד מאוד מרגש, ובעיקר לא רק בתכנים הקלאסיים, אבל גם בתכנים שלנו, של מורשת ישראל. כן. זה מאוד מאוד משמח, שבכל העולם מנגנים את השירים האלה, אוהבים אותם. כן. שאנחנו עשינו אז בספרד את המופעים האלה, מאוד אהבו בספרד, פסטיבל פלמנקו, אחד מה... סומה פלמנקה, בטח, זה אחד הטובים. הם אהבו את החיבור הזה של השירה האופראית עם הפלמנקו. נכון, כן, כי זה באמת ייחודי, נכון? ועשינו את זה גם לא רק שם, אתה זוכר, גם בווינה וגם בגרץ. נכון, נכון. וממצרים, איפה לא הופענו? ובלונדון, בהנלי פסטיבל. נכון, נכון. טוב, אנחנו נשמע עוד קטע אחד. קטע מספר 4. בואי נקשיב לו קצת, ואחר כך נדבר עליו טיפה. זה הביא אותי לסיפורים אחרים. עלי עם הרבה שלי באפיקים שהגיעו מארגנטינה. ההורים שלי, כשאימא באה יפה או צעירה, אז אבא על גבעה בנה לבית. הנה, נקשיב. נפלא. אני שמתי לב, את שרה שיר ישראלי, חורשת האקליפטוס, ואם את תשירי אריה הכי מורכבת מהאופרה הכי מסובכת, את תתייחסי באותו מידת רצינות, גם לשיר הפשוט, גם לתוכן האופראי, נכון? נכון, נכון, אני בהחלט מתייחסת לשיר לחורשת האקליפטוס לא פחות ברצינות מאשר הייתי מתייחסת לאריות של הטרוויאטה, בהחלט, כן. אין ספק, ואני חושבת שהשיר הזה, הקסם שלו והייחוד שלו, זה באמת, הוא נוגע ללב בגלל המילים הנפלאות והלחן הנהדר. אני גדלתי בעמק הירדן, אני גדלתי בקיבוץ אפיקים, מבואנוס איירס הגענו לשם זוג הורים צעירים ושתי אחיות, ושם על שפת הירדן, וחורשת האקליפטוס הזו בעצם הם היו שנות חיי הראשונות בישראל, וזה תמיד מרגש אותי, המעבר שהוריי החליטו לעשות מבואנוס איירס לארץ ישראל, לחורשת האקליפטוס, וכשאימא באה הנה יפה וצעירה, אז אבא על גבעה בנה לבית. כך זה הסיפור של משפחתי בעצם, כן? תשמעי, זה נפלא. את שומעת, בשלב הזה של התוכנית, פחות או יותר, אני בדרך כלל מזמין את האורח
להזין יחד איתי לקטע פלמנקו. משהו שבא מהתחום המוזיקלי שאני עסקתי בו 40 שנה, לא. לא מעט. כן. ואז אנחנו נאזין לזה קצת ונדבר על זה, ובמיוחד איתך זה יהיה מאוד מעניין לדבר על זה, כי את תשמעי עכשיו שירה שהיא בקונספציה הפוכה לגמרי מהבל קנטו, שאת שרה. זמר פלמנקו, אחד מהזמרים המפורסמים בספרד, קפויו דה חרז, הוא שר בולריה. Bueno, porque era en puntera, guara, more, me mató. Por la gloria de mi padre. Por la gloria de mi padre. סיוון, מה דעתך על צורת השירה הזאת? כמו שאמרנו, מאוד שונה מהבלקנטו, לא? זה כמו חרקירי לכל, לקחת סכין. כן. שומעים שם את היין עם הסיגריות ככה מתערבבים בגרון. כן, בהחלט. יש איזה את הקסם שלו, וזה פנטסטי, אבל זה באמת בניגוד גמור למה שאנחנו לומדים ומלמדים בפיתוח קול. כן, בהחלט. זה מה שמראה שהעולם מאוד מגוון. נכון. בכל תרבות יצא משהו בצורה אחרת. כן. כן, ומה, בספרד יש מין כזה, כמה שתעשן יותר סיגריות, אתה תשמע יותר פלמנקו. אז זה טוב. טוב, נו. תשמעי, נעבור מספרד לארגנטינה, מה את אומרת? כן, בטח, עם הטנגו המפורסם, פורונה קבסה. או פורונה קבסה. בואי קודם כל נקשיב לזה. אוקיי. ואחר כך, אנחנו נקשיב לזה אם אני אמצא אותו. כן, הנה מצאתי אותו. Por una cabeza
רונה קבסה, זה אחד הטנגויים המפורסמים שנכתבו אי פעם. של קרלו הרדל המפורסם. כן, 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 גם אני יש לי איזה גרסה על הטנגו הזה. אבל את יודעת שהטנגו בארגנטינה זה כמו הפלמנקו בספרד. נכון מאוד. הטנגו נוצר שם בארגנטינה. נכון. כשאת שרה את זה, את מרגישה בבית. לגמרי בבית, כן, כי לידת ארגנטינה ובואנוס איירס, מה שקוראים שפת המקומים פורטניה, זה ממש חובה, מתי שיש לי את האפשרות ואת ההזדמנות לשיר טנגוס, וגם בתוכנית הזו, בעשירי בינואר, בחופית, אני אשיר טנגוס ארגנטינים. כן, שהוריי זיכרונם לברכה מאוד אהבו, ואני ככה מתקשרת, אתה יודע, מתקשרת איתו. ומתי את מרגישה יותר בבית? בפורונה קבסה או בחורשת האקליפטוס? או, איזו שאלה טובה, אני אגיד לך את האמת. זה קשה לומר, מכיוון שכשליתי ארץ הייתי קטנה, הייתי רק בת שבע, וזה בעצם כמעט כמו להיוולד בישראל, אבל יחד עם זה, השנים הראשונות של האדם, הן גם מאוד משמעותיות, אתה יודע. כן, על זה אומרים גם וגם. כן, כן. זאת הייתה שפת הסתרים שלנו בקיבוץ, הם לא הבינו ספרדית, אז היינו מדברים ספרדית עם ההורים שלא יבינו, כן. נו, אצלי אני גם כן יכול להגיד לך, אני בגיל 10 עזבתי את רומניה. ונכון, אני גדלתי אחר כך בארץ, והייתי בספרד הרבה שנים, ואני עוסק במוזיקה של ספרד בעצם. אבל גם את המוזיקה הצוענית ממזרח אירופה, אני נותן לה ביטוי מדי פעם, אבל את השנים של הילדות ברומניה זה אין. נכון. ברור שזה נשאר איתך לכל החיים. כן, בהחלט. כלומר, פעם רומני, תמיד רומני. אוקיי, אז תשמעי, עוד שאלה אחת שאני מאוד סקרן לשאול אותך. אי אפשר לחמוק בימים אלו מהתוכנית הזאת, הכוכב הבא לאירוויזיון. נכון. רואים כישרונות, זמרים צעירים ששרים נפלא. נכון מאוד. לי מפריע דבר אחד, שהמנחים לא מפסיקים לדבר בזמן שאנשים שרים. המנחים, השופטים, הם עושים סימפוזיון בזמן שהבן אדם שר, ואותי זה ממש, מפריעים לי לשמוע את הבן אדם ששר. כן, כן. הם תמיד חושבים שיש להם להגיד משהו נורא חכם, ואומרים את זה בזמן שהמתמודד שר. כן. אבל מעבר לזה, יש שם חבר'ה ששרים מאוד יפה. או, נכון. וזה תוכנית, תוכנית. בהחלט, אתה יודע שאחד התלמידים שלי, אסיף זילברמן, הגיע לגמר בכוכב הבא, הוא בחור צעיר. שנה קודמת? כבר לפני, לא היום, הוא כבר קצין בחיל הים, אבל כבר לפני זה אולי 4 שנים, 3 שנים, וזה היה מאוד מרגש, ומהבחינה הזאת אני מוכרחה להגיד שאני מרגישה שליחות גדולה ללמד כל כך הרבה אנשים וילדים, פיתוח קול, גם בביתי בסטודיו בחופית, אבל גם במבוא ים, וגם בהדס הנאורים, וגם במעגן מיכאל, במקלת נונה, יש שם תלמידים פרטיים, כי אני רואה אותם צומחים, וזה בכלל לא משנה אם הם רוצים ללכת לכיוון הקלאסי, או הקל, או המזרחי, לכולם יש מקום, כי בעצם הטכניקה צריכה להיות אותה טכניקה של לנשום נכון, לתמוך נכון, לפתוח את הפה, להביע רגש, דיקציה ברורה. אז יש לנו את כל הדברים האלה, וזה מקנה לאדם הצעיר הזה כל כך הרבה ביטחון, בעצם העובדה שהוא לומד לעמוד על במה לפני אנשים, וזה מאוד מאוד מרגש לראות את התהליך הזה. כן, כן, שכל בטח, אחד בטח. לוקח, אתה יודע, לדרך קצת אחרת, לא כולם אולי יהפכו לזמרים, אבל אנחנו רואים כישרונות צעירים כבר בגיל 12-13, שזה פשוט נפלא לשמוע איזה קולות יפים יש להם בשלים, איזה מוסיקליות, פשוט מרגש. קורה משהו עם הדור העכשווי של הילדים, הנוער של עכשיו. הגלובליזציה הזאת שיש בכל הרשתות החברתיות, זה תורם להם הרבה, כי הם יכולים כולם לראות את כולם, וכולם לומדים מכולם, נכון, כולם מושפעים מכולם. נכון. מה שבדור שלנו, אני זוכר כשהייתי ילד, רציתי, השתגעתי מהפלמנקו, אבל בשביל לראות מישהו שמנגן פלמנקו, אתה צריך לנסוע לשם. היית צריך לנסוע לספרד, נכון, או נכון. לפעמים היה מגיע מישהו. זה לא היה דבר יומיומי, שאתה לוחץ על כפתור ואתה רואה את הגדולים שבגדולים. נכון. והתנאים היו הרבה יותר קשים, אז וזה הוציא מהאנשים אולי פחות מאשר היום, שהם כולם מתדלקים את כולם, ואז אתה רואה לאיזה רמות ילדים מגיעים נכון, בכל התחומים. בהחלט. לא רק בשירה, גם כן, בנגינה. כן, אני כן. רואה איך אנשים מנגנים על כל מיני כלים, חבר'ה צעירים. כן, כן, מדהים. שלא נדבר שעכשיו כבר כמעט שאין הבדל בין בחורים לבחורות. בחורות מנגנות גיטרה חשמלית בווירטואזיות לא פחות מהבחורים. נכון. ובכל מיני, בפלמנקו עדיין הרוב הם גיטריסטים, אבל גם שם זה ישתנה. תני לזה עוד כמה שנים. כמה שנים, כן, כן. כי הפלמנקו עבר איזו טרנספורמציה במאה ה-20, הוא השתנה גם מבחינה רעיונית, מוזיקלית, וגם מבחינת הקונצפציה של הסאונד. כן.
והפקת הצליל, פעם זה היה משהו מאוד כוחני, הדור שלנו, אבל היום עצרה, מנגנים בצורה אחרת, והמוזיקה היא שונה, וזה פותח פתח ל... בואי נקשיב לעוד קטע. בשמחה. נקשיב לעוד קטע. שיר מספר 6, וזה... מה זה השיר הזה שאנחנו שומעים פה? זה חביר מונסלבש, קנסיון דה קונה, פרה דורמירו נגריטו. זה שיר ארס לילד השחור הקטן. זה שיר מקסים שעודד שוב, נגן הגיטרה שאנחנו שומעים, שהופיע איתי בתוכנית, עשה עיבוד מיוחד לקול וגיטרה, אבל במקור חביר מונסלבש כתב את זה לקול ופסנתר. אוקיי, אז הוא עשה את זה לגיטרה, מצוין. בואי נקשיב לזה. יש פה, אנחנו נשאר עם ההקלטה הזאת, זה מהופעה חיה, ויש עוד שיר אחד. של חביר מונסלבש. ואנחנו נקשיב גם לשיר הבא. קנטו נגרו. מהיר מאוד. וואם, פאם, פאם, פאם. כן, שומעים, שומעים. פרטיקה קומו סולנגו? מאוד אנרגטי ככה. זה שיר אנרגטי נפלא, הוא לא פשוט. לא לזמרת, אבל בעיקר לא לנגן, לגיטריסט במקרה הזה, אבל גם לפסנתרן, כי זה עיבוד מיוחד שגם הוא כתב במיוחד, וזה שיר על ילד שחור קטן, שהוא שתה יותר מדי, והוא מתנדנד על רגל אחת, כן? הוא לא כל כך יודע איפה הוא נמצא. כן, מאוד מאתגר ומאוד יפה, שירים שלו, של חביר מונסלבש. תגידי, את גם בנוסף, כמו שאמרנו בהתחלה, שנדבר על זה, בנוסף לכל הפעילות המוזיקלית שלך, את גם מציירת, גם ציירת, עם תערוכות ולא... נכון.
כן, זה חלום ש... איך את מספיקה לעשות את כל זה? וואו, זה באמת, אני לפעמים שואלת את עצמי, כמה בבוקר, אני אומרת לתמי, סילביה, מה את עושה קודם? את שרה, את מציירת, את מלמדת, אבל באמת זה זכות גדולה, אני מוכרחה להגיד, לפני כ-10 שנים, נגלה לפני העולם הנפלא הזה של הציור. אני חלמתי תמיד ללמוד ציור, אבל אמרתי, טוב, כשאני אפסיק לשיר, אני אתחיל לצייר, אבל כאילו ששלחו לי מלמעלה שליחה בדמות תלמידה שלי לפיתוח קול, שאמרה לי שהיא בוגרת בצלאל, ושיש לה סטודיו לידי בקיבוץ המעפיל. הגעתי לסטודיו ונשבתי בקסם, והתחלתי ללמוד אצלה, ואחר כך עברתי קצת לשיעורים בחופית, ואז המורה שלי, דורון דהן בחופית, אמרה לי, את יודעת, אני רואה שאת מאוד מתעמקת בזה, את היית רוצה משהו יותר רציני מאשר קורס של 3 שעות, שיותר שותים קפה ומקשקשים מאשר מציירים. למה שאת הולכת ללמוד בתחנה, בבית הספר לציור ריאליסטי בתל אביב, עם ארם גרשוני ודוד ניפו, שהם הציירים שמובילים את הבית ספר הזה, ואכן נרשמתי כבר לפני 4 שנים, למדתי במשך 2 שנים בכיתת אומן של ארם גרשוני, ומהשנה שעברה עברתי ללמוד אצל אדם כהן ואיליה גפטר, איליה מלמד בבית ספר שלו, של ויז'ואל ארץ, ואני מודה לאל, כי באמת זה נפלא ללמוד, ואתה כל הזמן רואה את ה... זה כאילו לצלול לאוקיינוס על מלא תופעות, תופעות של, של צבע ושל, גם של שקט, זה עשייה אחרת כן, לגמרי מהזמרה, האמנות הביצועית שאתה יודע, ואתה מכיר על במות, אתה לגמרי לבד מול הקנבס. אבל זה נותן לך השראה, אחד אולי נותן השראה לשני. כן, והשפה גם היא אותה שפה של כהב ובהיר, וסטקטו ומשהו יותר זורם ולגטו. יש ריתמיקה גם בציור, כן. לגמרי, לגמרי, כן. אז זה מאוד מאוד מאתגר ומאוד מעורר כך, איזה סוג של שלווה ושל שמחה, איזה מין מדיטציה בצבע. ואת עושה תערוכות איפה ומתי? אני עושה תערוכות בכל העולם. לפני חודש חזרה תערוכת יחיד שלי שעשיתי במוזיאון היהודי בבוקרשט. 14 ציורי שמן שלי נשלחו לשם של נופי ישראל. אני תמיד גם מרגישה שגרירה של רצון טוב של מדינת ישראל, לשלוח את נופינו. לקחת את כל הציורים שלך לרומניה? שלחתי את כולם לרומניה, והייתה שם תערוכה במשך 3 חודשים במוזיאון היהודי, כן. שלחת את כולם לרומניה? ולא היה חסר אף ציור? חזרו, כן, חזרו שלמים, כן, לא היה חסר אף ציור. טוב, טוב. נכון, נכון, וגם... אני בתור רומני יכול לעשות בדיחות על רומנים, לא? אתה יכול להרשות לעצמך, נכון, בהחלט. אבל כן, זה גם, זה סוג של ככה, זה סוג של סיכומים, סיכומי ביניים, התערוכות האלה, אתה מבין, זה מאוד חשוב, גם אז הצגתי גם בלונדון, והצגתי במדריד, בקאסה ספרד ישראל, הצגתי גם בליסבון ובברג, במוזיאונים לאומנות שלהם, ואני תמיד אוהבת לפתוח את זה לפעמים עם ההופעות, עם ההופעות, באותו מקום שאת עושה טור של קונצרטים, גם תערוכות. אני פותחת תערוכה, אז אני מולטימדיה, מה שנקרא, one man show, גם משלחת, גם מציירת, גם מציירת שר. כן, אבל זה כיף, זה כיף גדול, אין מה להגיד, זה מודה כל יום על כך. אז תגידי, ומבחינת קונצרטים, הופעים, וזה חוץ מהסדרה הזאת בחופית, יש לך בתוכנית גם עוד נסיעות לכל מיני בארץ ובחול, וזה... כן, בהחלט, בהחלט. אני גם רק עכשיו חזרתי ממקסיקו, עשיתי שם גם סיור הופעות בסן מיגל דה אינדה, שזה עירה מאוד מאוד יפה, ששם פסטיבל יפה עם קוורטטו לטינו-אמריקנו, שזה קוורטט נפלא, של גם עשינו שתי תוכניות, שאחת פתחה את הפסטיבל, וכן, עוד ידינו נטויה, וזה מאוד מאוד מרגש כל פעם ללמוד רפרטואר חדש, עם אומנים אחרים, כן, זה נפלא, כל העולם הזה. תשמעי, מה שנותר לי זה באמת לאחל לך הצלחה. גם בציור וגם תודה, במוזיקה וגם תודה. בכל הדברים שאת עושה. תודה לך, בעלי יקר. נעמת לי מאוד, תמיד כיף לשוחח איתך, ואני מקווה שאנחנו נמשיך לעשות עוד הרבה דברים ביחד. אני גם מקווה שאנחנו נעשות. יוולדו כנראה כן. עוד כמה רעיונות, מה כן, שדיברנו כן, אולי נממש עוד פעם את השיתוף פעולה בצורות שונות, כן, מה כן, שבעבר, בהחלט, אבל בהחלט. נעשה את זה, נעשה כן, את זה. כן, בשמחה גדולה. אנחנו ניפרד עם מהמאזינים עם שיר נוסף שלך. בואי קודם כל נראה מה אנחנו שומעים, מה זה אמר מה השירה? זה שירים סיציליאנים של, שג'קומו מיירבר, המלחין היהודי, אסף okay. בסיציליה, ובעצם רשם אותם, וחלקם גם בלי ליווי, ועודד עשה עיבוד מיוחד לקול וגיטרה לשירים האלו. כי אני כבר הוצאתי 2 תקליטים של ג'קומו מיירבר, של שירים okay. שהוא כתב לכל פסנתר, עם הפסנתרן יונתן זק. שירים באיטלקית, בגרמנית ובצרפתית. אבל עכשיו יש לנו חלום נוסף לעשות גם משהו עם גיטרה של ג'קומו מיירבר, נפלא. וזה בעצם ההתחלה yeah. של החלום הזה. נפלא. בואי נקשיב לזה. Sivokrazio, mio nicio mafa, sturitam, con
גם זה מופע חי, ואנחנו שומעים פה רצף של שירים, אבל על רקע השיר הנפלא הזה, על רקע השיר הנפלא הזה, אנחנו ניפרד גם מהמאזינים. תוכנית נוספת של שיחה בין מוזיקאים הגיעה לסיומה. תודה רבה לסיוון רותם. תודה לך, בלדי יקר. תודה לדותן ביבי על הביצוע הטכני. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו ניפגש שוב בשבוע הבא, באותה שעה, אותו יום, אותה שעה. האורח בשבוע הבא אמור להיות הגיטריסט ארז נץ. וכאן בלדי עולר, רדיו קסם 106 FM. המשך יום נפלא לכולם.